אפיקי ההשקעה האלה גם עוברים עכשיו בחינה מחדש, ובסוף אנחנו רוצים גם לדון בתשואות של הגופים השונים. אני מקווה שנגיע לזה. נמצא איתנו דן גרינברג, מתכנן פיננסי וסוכן ביטוח, ואודי אלוני, מנכ"ל ובעלים של אתר ומגזין פנדר. קודם כל נתחיל ברפורמה שעברה ביולי 2024. כן. שלום מעיין. אהלן. למעשה עד יולי 24 ברוב החברות היו מסלולי השקעה שונים. המסלול הכי רווח, הכי מוכר, היה מסלול השקעה שנקרא כללי. בקופות הגמל לימים כבר שינו את זה, עשו את הנושא של רפורמת מודל השקעה תלוי גיל. המסלול הכללי שונה למסלול לגילאי 50 עד 60. ובעצם בעקבות מסלולים עוקבי מדד של הציבור לא כל כך היה מושג במה הכספים האלה מושקעים, אם זה עוקב מדד S&P 500 שחשבו שזה מסלול סולידי, ועוקב מדדי מניות שחלק מהחברות לקחו את זה למסלול 100% עוקב מדדי טכנולוגיה. האוצר עשה איזשהו אישור קו. יש לנו את התמונה הזאת של מסלולי ההשקעה? יש לנו תמונה של מסלולי ההשקעה? של הרפורמת מסלולי ההשקעה? תכף היא עולה, כן, היא תכף עולה, כן. אז למעשה האוצר חילק את המסלולים ל5 מסלולי השקעה עיקריים, 5 אשכולות השקעה. כן. המסלול הראשון זה המסלול האקטיבי, שהיה בעצם עד אותה תקופה. אם זה מסלולים של גילאי 50 ומטה, רמת הסיכון הבינונית גבוהה, 50 עד 60 שזה רמת הסיכון הבינונית ו-60 ומעלה. המסלולים האקטיביים למעשה יכולים להשקיע גם במניות, גם אגרות חוב, מה שנקרא נכסים סחירים, וגם בנכסים אלטרנטיביים, נכסים בלתי סחירים, כמו נדל"ן מניב, כביש 6 וכדומה, שהם מוסיפים איזשהו עוגן לתיק בשנים ששוק ההון עובד פחות טוב. אוקיי. זה לא השקף הזה, זה שקף של רפורמת מסלולי השקעה. זה שקף אחר, תכף ימצאו לנו אותו. אשכול נוסף זה בעצם אשכול של עוקבי מדד, של מסלולים שהם עוקבים אחרי מדדים מסוימים. אבל גם כאן בעצם החברות לקחו כל חברה את המדדים שלה והשקיעה כראות עיניה. זאת אומרת, אין איזשהו היום עוקב מדדי מניות של גוף בשם... עכשיו אין או לא היה? לא, גם היום, אני אומר, המסלולים של עוקבי מדדי מניות, חלק מהחברות לקחו את זה ל100% מדדי מניות מובילים בישראל, וחברה אחרת לקחה את זה ל100% מדדי מניות בארצות הברית. אז זה לא ממש עשה סדר. יפה. אז האוצר רצה לעשות פה איזושהי רפורמה שלדעתי כבעל רישיון לא כל כך הצליחה. אבל לפחות, נכון להיום, כשאתה נכנס לאיזשהו מסלול, השם של המסלול מופיע. זאת אומרת, אם את נכנסת למסלול שהוא עוקב מדד, את יודעת שזה אך ורק מדדים. אין לך מניות, מה שנקרא, בסטוק פיקינג, בהחזקה ישירה. וכשיש בסטוק פיקינג, אז איך זה נקרא? זה המסלולים האקטיביים. זה מסלול שנקרא מניות, מסלול שיקרא גילאי 50 עד 60. ושם זה, ובדרך כלל, מה עושה יותר טוב? אנחנו לא יודעים. שנה כמו שנה שעברה, זה היה שנה של המדדים, 2024, אז מדדים עשו יותר, אבל לא תמיד אנחנו יודעים שזה ככה. מעיין. מה זה, היינו בעצם, דיברנו על 5 אשכולות, אז דיברנו על 2, הטור הימני שזה המסלולים האקטיביים, הטור של העוקבי מדדי מניות, ויש לנו את המסלול של נכסים סחירים. יש היום אנשים שבעצם אומרים, אני רוצה להשקיע רק בשוק ההון, אני לא רוצה שתטבל לי את התיק בנכסים אלטרנטיביים, נדל"ן מניב, תשתיות וכן הלאה. אז למעשה יש לנו אפשרות היום להיכנס למסלולים שנקראים... אבל אנחנו עדיין לא בדיוק יודעים במה אנחנו משקיעים, אנחנו רק יודעים שזה לא סחיר. ההפך, שזה רק סחיר. זאת אומרת, זה רק מסלול שאני יודע שקונה לי מניות, מדדי מניות, אבל לא קונה לי בכלל בלתי סחיר. מסלולי השקעה של לקוחות מסורתיים, הן בפן היהודי והן במוסלמי, ומסלולים של מקבלי קצבה, שעד יולי 24 למעשה מסלולים של מקבלי קצבה היו אך ורק מסלולים סולידיים, היום כבר אפשר כן לשלב אי אלו רכיבי מניות, כי אנחנו יודעים שגם היום פנסיונר בממוצע חי בין 15 ל-20 שנה, תקופה לא קצרה לעומת העבר. אלה בעצם 5 אשכולות העיקריים. עדיין מומלץ להתייעץ עם בעל רישיון סוכן ביטוח, יועץ פנסיוני בבנק, ובאמת, כמו שאודי אמר, לא לקבל החלטה לבד על סמך שנה אחת, אפילו לא 2, שהיה לנו מאוד מאוד טוב. עכשיו יש לנו רפורמות חדשות שמוצעות במכשירי חיסכון. אחד הוא להקים חשבון השקעות. מה זה אומר? נכון. חשבון השקעות בעצם רוצים לתת לכל אחד את האפשרות לנהל את ההשקעות שלו, בלי לשלם מס כל פעם שהוא עובר ממסלול למסלול. הרי מה קורה בקרנות נאמנות? אתה פותח לך חשבון ניירות ערך בבנק, כל פעם שאתה קונה ומוכר נייר ערך, אתה משלם מס, מס רווחי הון. נכון. כן? עכשיו, בחלק מהמוצרים אין את המס הזה. ניתן לך סתם דוגמה. פוליסות חיסכון, יש לך בהכשרה למשל, מגוון מנהלי השקעות, יש את מיטב ואת אלטשולר ואת מור ואת ילין, ואת הכשרה, ואת יכולה לעבור ממסלול למסלול בלי לשלם מס. ואומרים, יש פער רגולטורי.
בפוליסות אתה לא תשלם מס במעבר ממסלול למסלול, בקרנות אתה כן תשלם. עכשיו, בגמל להשקעה, שוב פעם, אתה לא תשלם. לקח כמה זמן עד שזה עבר, וגם שם לא משלמים במעבר ממסלול למסלול, ואפילו מבית השקעות לבית השקעות. ואומרים, רגע, יש פה פער, בגלל זה חלק מהכסף עובר למוצרים מסוימים, בגלל הטבת המס הזאת, ורוצים ליישר את העניין הזה. עכשיו, רוצים להכניס את כל המוצרים האלה תחת חשבון גג, שנקרא חשבון השקעות. אבל מה? עלייה וקוץ בה. הם רוצים להגביל את כמות הכסף שאתה תכניס לתוך המסלול הזה. זאת אומרת, אתה לא תוכל להכניס לשם כל כך הרבה כסף. אז זה חבל. ואני אומר, למה אתם כל כך מגבילים את זה? הרי ממילא רוב האנשים לא חוסכים מספיק לפנסיה. אם אתם רוצים להגביל את זה, תגבילו את זה בסך הכולל. זאת אומרת, עד לאיזה רמה אפשר להגיע. אם אפשר להגיע, נניח, עד ל2 מיליון, 3 מיליון, בסדר, תגבילו אפילו למיליון. אבל אל תגבילו בסכום הראשוני או השנתי. כן. מה זאת אומרת, מי יכול לשים 80,000 שקל בשנה? רק העשירים. לא נכון. יכול להיות בן אדם שלא קנה דירה. דיברת לפני אייטם אחד, דיברתם על הנדל"ן. יש פה הרבה אנשים שאין להם דירות. נכון. אין לך דירות, אתה חוסך, אפילו 1,000,000 שקל הון עצמי היום לא מספק לך את האפשרות לקנות דירה. נכון. כי אתה אחר כך צריך לקחת לפחות עוד 1,000,000, 1,500,000, 2, כדי לקבל דירה 2-3 חדרים באזור המרכז. אנחנו יודעים כמה זה עולה, זה עולה מיליונים. אז בן אדם שיש לו 1,000,000, עכשיו יצטרך לחכות 10 שנים, אם לא יותר, כדי להכניס את הכסף לחשבון השקעה, בשביל שהוא יוכל לנהל את הכסף שלו כמו שצריך, בלי לשלם מס. זה אבסורד, אני אומר לך, זה חבל שהם לא מתייעצים איתנו, ובאים לפה לאולפן לשמוע את מה שיש לנו להגיד. אני אתחבר למה שאודי אומר, בסוף הרפורמה הזו כנראה מגיעה גם מהבנקים, שבאמת רוצים גם לקחת נתח מהעולם הזה של פוליסות חיסכון, גמל להשקעה, לשפר את התנאים בהיבט של הטבות המס. דן, אתה יודע שהיום הבנקים אסור להם לייעץ, לא בפוליסות חיסכון ולא בגמל להשקעה. נכון. שזה קצת אבסורד, כי הם מבינים בזה, נכון, הם מבינים בהשקעות. נכון. ומאידך אנחנו, כבעלי רישיון סוכני ביטוח, לא יכולים לייעץ על קרנות נאמנות, כי אין לנו בעצם את ה... אז זה מגיע, כן, רגע, אז כאן... צריך שכולם ידעו לייעץ על הכל. גם סוכני הביטוח ידעו לייעץ על קרנות. אז זה הרפורמה השנייה שמוצעת, נכון? נכון. בעצם של יצירת רישיון פנסיוני וגם ייעוץ השקעות. מי שעושה פנסיוני עושה גם השקעות ביחד. רוצים בעצם לאחד את העניין. הרי היום הסוכנים הפכו להיות באמת יועצי השקעות. דה פקטו, בפועל הם מייעצים השקעות. אם פעם דן, למשל, היה ממליץ על הלקוח שלו למסלול כללי בחברה מסוימת, מסלול מניות בחברה מסוימת, היום הוא כבר יכול להמליץ על מדד. להמליץ על מדד זה כבר השקעות, זה כבר לא אני ממליץ לך על מישהו שיודע לנהל השקעות. זה אלא בעצם אני כיועץ ממליץ לך על השקעה מסוימת מאוד ספציפית. ובגלל זה הרישיון צריך לעלות מדרגה. אז יכולים להעביר אותם איזשהו מסלול, נקרא לזה... מזורז יותר. מזורז, בחינה מקוצרת. אני אגיד לך, מעיין, תקשיבי, אני מנהל השקעות במקצוע שלי, תמיד היה איזושהי הילה למנהלי השקעות, שהם מבינים בזה, יועצי השקעות מבינים בזה. לפני 10 שנים התחלתי את ההיכרות שלי עם עולם הפנסיוני, והתחלתי לגלות שסוכני ביטוח, מה זה לומדים? כל מה שזז הם לומדים, כל דבר הם רואים. אני בטוח שבערוץ הזה הם צופים הרבה מאוד, והם הגיעו לרמה מאוד גבוהה בייעוץ השקעות. רק מה? אין להם את הרישיון. כל מה שהם צריכים זה לעבור איזושהי בחינה ולקבל את הרישיון. אתיקה ודיני ניירות. אז אני חושב שזה רעיון טוב לאחד את ה... זה רעיון מעולה. אוקיי, אבל מצד שני, יש כאן רעיון שבעיניי הוא פחות טוב, לשנות את המודל של התגמול לסוכן ביטוח. גם בזה יש לי מה להגיד. אוקיי, אז רגע, הרעיון הוא, מה שהם רוצים לעשות עכשיו זה שהיום הסוכן ביטוח שלנו מקבל את הכסף מחברת הביטוח, ועכשיו הם רוצים שאנחנו נשלם לו. וזה בעיניי קצת בעייתי, אני חושבת. אני מבינה שכשזה אצל חברת הביטוח אז הוא מונע מאיזשהם אינטרסים. מצד שני, זה יגרום לי פחות ללכת אם אני צריכה לראות את הכסף יוצא לי מהכיס ולשלם אותו. אני חושב שבישראל הציבור לא אוהב לשלם. נכון. זה חד משמעי, הוא לא אוהב לשלם. ואם עכשיו יגידו, לקוחות יקרים, הסוכן שלכם כבר לא מרוויח מהמוצר, אלא הוא מרוויח רק מייעוץ, הם יפסיקו לקבל ייעוץ, הם יתחילו לעשות דברים לאט. עכשיו, יש שיטה מאוד מאוד ברורה איך אפשר לעשות את זה, בלי שזה ייצור ניגוד עניינים. אוקיי. הסוכן מגיע ללקוח ואומר לו, תקשיב, תחתום לי בבקשה שאני מקבל עמלת ייעוץ הפצה 0.25,
ואני מעביר את זה לחברת הביטוח, ואומר לה, הנה, הלקוח ביקש שאני אקבל מהחיסכון. ולא חברת הביטוח עושה איתי משא ומתן, ומחליטה בשבילי כמה אני אקבל. אבל זה גם לשלם. זה לשלם, אבל מתוך החיסכון. לא לשלם לא להוציא כסף עכשיו. בדיוק. זה לא שאני מוציא מהכיס שלי. זה במקום שהדמי ניהול יהיו, נניח, 0.6, אז הם יהיו 0.6 כשאני, בתור לקוח, החלטתי שמתוך ה-0.6, החברת ביטוח חייבת לשלם לסוכן. ואז מי שקיבל את ההחלטה לשלם לסוכן, זה הלקוח. אבל בפועל הוא מקבל אותו דבר. אוקיי. א', גם היום, כשפעם קודמת שהתראיינתי כאן, גם אמרתי את זה, שנכון להיום אין הבדל בעלויות שלקוח משלם לחברת הביטוח או בית ההשקעות, במוצרים האלה, קופות גמל להשקעה, פוליסות חיסכון, אם הוא פותח את זה לבד או דרך איש מקצוע. יחד עם זאת, יש לו מישהו שהוא בלתי תלוי. שוב, מן הסתם יש סוכנים שלא עובדים עם כל החברות, וחשוב שהלקוח יבדוק שהוא באמת עובד עם כל החברות. זה יוצא בכל מסמך הנמקה היום של בעל רישיון. ויש אתרים, אחד מהם זה פנדר וגמלנט של משרד האוצר, שאפשר להיכנס, ואני עושה את זה עם כל לקוח בכל פגישה, ומראה לו מדוע אני בוחר את המוצר הזה ואת המסלול הכי נכון עבורו. זאת אומרת, מאוד קל לאמת את הדברים האלה. אם היינו לפני 15-20 שנה בעולם של טרם האינטרנט, כן, זה נכון. אז זה נכון. היינו צריכים לקחת את מה שהסוכן אומר כאקסיומה, זה לא ככה היום, ולכן, כמו שאודי אומר, הציבור לא מוכן לזה עדיין. כן. יש לי טיפ מצוין, הזכרת את פנדר. בפנדר יש את דמי הניהול הממוצעים בכל קופות הגמל והפנסיה. זאת אומרת, לקוח יכול להיכנס לפנדר, לקופה שמציעים לו, להסתכל על דמי הניהול הממוצעים ולהגיד, יותר מזה אני לא משלם. זה הכל. אבל אני מסתכלת תמיד על התשואה, לא על הדמי ניהול. נכון, אבל כדאי להסתכל גם על השורה הזאת. האמת היא שלא הסתכלתי על זה אף פעם. בקרנות נאמנות, דרך אגב, דמי הניהול הם כבר בתוך התשואה. זאת אומרת, התשואה היא נטו, אחרי הדמי ניהול. אוקיי, יפה. אבל בגמל לא. בגמל אנחנו כולנו מפרסמים את התשואה לפני הדמי ניהול. אבל דמי הניהול הם ממוצעים. זה מה שאנחנו שואבים מהגמל-נט כדי לפרסם, צריך לזכור, אתה נכנס, אתה רואה את הקופה, אתה רואה את הדמי ניהול, אם הציעו לך דמי ניהול יותר יקרים ממה שהממוצע, אולי... או לפחות לשאול למה, כי יש בסוף הרבה ממוצעי דמי ניהול שהם מושפעים מהסכמי מעסיק. בסדר? יש הסכמים של ארגונים מאוד גדולים במשק, חברת החשמל, אלביט וכדומה, אז צריך גם לבדוק ממה הלקוח קיבל את הדמי ניהול הנמוכים. בואו נדבר רגע על מה ההבדל בין פוליסת חיסכון לגמל להשקעה לקרן נאמנות. תראו, קודם כל, קרן נאמנות זה מוצר שכל אחד יכול לקנות לבד. נכון. הוא לא צריך מתווך שיעזור לו, הוא לא צריך אף אחד. יש לו את זה בבנק, הוא פותח את האפליקציה שלו בבנק, הוא הולך לניירות ערך, בניירות ערך. הוא גם לא יודע איזה קרן לקנות, אז זה גם מסובך. הוא יכול להיכנס לאתרים כמו פנדר ואחרים, שמראים תצוגה של השוואה בין קטגוריות. באותה רמת סיכון. בדיוק, יש קטגוריה של כספיות, ויש קטגוריה של מניות, וקטגוריה של מניות בחו"ל, ויש המון קטגוריות, וצריך, תראי, גם ספורט וגם תזונה, אנחנו לומדים, אנחנו כל הזמן קוראים מאמרים ולומדים, ויש את הערוץ הזה. תקשיבי, זה ערוץ מדהים, אני פותח אותו בבוקר ולא סוגר אותו עד הערב, עד שמגיעים שאר בני הבית, כמו שאומרים, וכל הזמן אני שומע אנשים כמו דן שמסבירים לי מה זה המוצרים האלה, ואתה צריך ללמוד את זה, אין מה לעשות. ובמוצרים היותר מסובכים, אם זה גמל או פוליסות, אתה בהחלט צריך קצת יותר עזרה, גם כדי לפתוח את המוצר, גם כדי להעביר לשם את הכסף, כי זה לא בחשבון שלך, אז אתה צריך לעשות את זה. ואני אתן לגן לספר קצת על המיסוי. מה ההבדל בין גמל להשקעה לפוליסת חיסכון? אוקיי, אני אגע קודם בהמשך למה שאודי אמר. בקרנות נאמנות בעצם יש לנו הבדל מהותי לעומת פוליסות חיסכון וגמל להשקעה, שהעלויות תלויות למעשה ברמת הסיכון או בפוטנציאל הרווח שלי. נכון, אודי? תקן אותי אם אני טועה. ככל שרמת הסיכון יותר גבוהה, פוטנציאל תשואה יותר גבוה, ככה אני אשלם דמי ניהול גבוהים יותר. גם בפוליסות חיסכון, גם בגמל להשקעה, למעשה אני אשלם את הדמי ניהול בהתאם למה שהחברה קובעת, בהתאם לכמות הכסף שאני אנהל כנראה, ככל שכוח המיקוח שלי יותר גדול, אבל זה לא תלוי בפוטנציאל התשואה שלי. זה קודם כל. ההבדלים העיקריים בין פוליסות חיסכון לגמל להשקעה, זה קודם כל נושא של אפשרות של משיכת קצבה פטורה. בקופת גמל להשקעה יש לנו אפשרות, החל מגיל 60, לקחת את הכסף שהפקדנו לקופת הגמל להשקעה, ולהמיר אותו לקצבה פטורה, מה שנקרא קצבה מוכרת, ולייצר לנו הכנסה נוספת, כלומר, חוץ מהפנסיה שיש לי כעבודה כשכיר, כבר מגיל 60, לא מגיל פרישה, לממש קצבה פטורה. בפוליסות חיסכון זה לא קיים לי. אוקיי?
הבדל נוסף, דמי הניהול בפוליסות החיסכון הם גבוהים בטיפה לעומת הגמל להשקעה. הסיבה העיקרית לזה שפוליסות חיסכון, קצת היסטוריה, זה מוצר שהתחיל פחות או יותר ב-2008. אם אנחנו נזכור את ועדת בכר, רפורמת בכר, שהעבירה את קופות הגמל ב-2006 מהבנקים לחברות הביטוח ובתי ההשקעות כדי להגדיל את התחרות. אז למה בכל זאת לקחת פוליסת חיסכון? כי יש אנשים שרוצים להפקיד יותר מ-81,700 שקלים. אז הסיפור הוא התקרה שיש בקרן בגמל להשקעה. נכון. למעשה, אני כבעל רישיון, כשאני יושב עם לקוח, אני אנסה קודם כל למצות את הפוטנציאל בגמל להשקעה, מכל ההיבטים, העלויות נמוכות יותר, אפשרות ניוד מחברה לחברה ללא אירוע מס, מה שאודי אמר מקודם, שרוצים לעשות את זה בהמשך בחשבון ההשקעות בכל המוצרים. כרגע זה קיים רק בעולם של הפיקוח על הביטוח רשות שוק ההון, שזה גמל להשקעה, קרנות השתלמות, פנסיה, ביטוחי מנהלים. אוקיי.